שלום לכל גולשי טיג'י ספוט, כאן אלעד בלוקשטיין ואורן שכנובסקי. אנחנו נמצאים בהשקה של שירותי טלוויזיה חדשים של חברת טריפל סי, מותג חדש שנקרא סמארט. יצאנו לבדוק מה בעצם כולל השירות הזה, שמתיימר להביא לנו טלוויזיה ב-50 שקלים בחודש. בעצם מה שאפשר לראות בהדגמה זה את הממיר שמסופק ללקוחות תמורת 10 שקלים נוספים בחודש. הממיר זה בעצם הקופסה הקטנה שנמצאת ממש מתחת לטלוויזיה, וכרגע אנחנו שולטים עליה באמצעות השלט, שלט מינימליסטי אבל שעושה את העבודה. הממשק מההתרשמות הראשונה שלנו הוא ממשק די פשוט, ואפשר לראות במסך הראשי בעצם שהוא מחולק לכמה קטגוריות. מה שאנחנו רואים למעלה זה את האופציה של שידור חי. שידור חי הוא בעצם הערוצים הלינאריים, אותם ערוצים שמוכרים לנו בעצם ומשודרים כולם בשידור חי, זה ערוץ 2, ערוץ 10, ערוץ 1. אלו תכנים של עידן פלוס, ובנוסף יש לנו כל מיני ערוצים בינלאומיים, ערוצים נוספים לצד ערוצים מקומיים. מההתרשמות הקצרה שלנו, אנחנו לפחות לא כל כך מכירים את כל הערוצים הנישתיים שנמצאים בשידור החי. מה שאומרים לנו בחברה זה שאנחנו נוכל בעצם לקנות ערוצים נוספים, ערוצים מקצועיים יותר ומוכרים בשלבים הבאים. כל ערוץ שאנחנו נכנסים אליו אנחנו יכולים בעצם לצפות באינפורמציה שמשודרת מתחת לתוכנית. סך הכל מההתרשמות הקצרה שלנו אנחנו באמת מדברים על שידור שהוא לא קופץ, שידור שהוא יחסית איכותי. מלבד זה, יש לנו בעצם את מדריך השידורים. מדריך השידורים מאפשר לנו לגשת אל שלל הערוצים בשידור חי, עם אפשרות להבין מתי יש תוכנית מסוימת בכל שלב. החידוש המשמעותי שסמארט מציגים זו האפשרות לצפות אחורה. אנחנו יכולים ללכת אחורה עד שבוע ולצפות בתוכנית ששודרה מוקדם יותר. בעצם המידע הזה הוא מידע שמאוחסן בענן, לנו, אנחנו כצרכנים לא מרגישים בהגבלה כלשהי, בעצם עד שבוע אחורה לצפות בכל תוכנית ששודרה באחד מערוצים בשידור חי. נגיד בחרנו את מנת הבית, תוכנית ששודרה בין 11 ל-11 וחצי, אני יכול או לפתוח את הערוץ כערוץ או לצפות בתוכנית עצמה, וזה שולף אותה מהענן. בנוסף יש לנו אפשרות בעצם לגשת לסרטים שחלקם בחינם, אחרים בתשלום. מה שנקרא, אנחנו יכולים לזכור סרט ל-48 שעות. במבחר של הסרטים יש מבחר, אבל לטענת החברה גם הסרטים מתעדכנים אחת לחודש בהרבה מאוד כותרים נוספים. בסדרות אנחנו יכולים לגשת לתוכניות ישראליות וסדרות בינלאומיות. תוכניות הישראליות זה בעיקר מה שאנחנו מכירים מהפריים טיים, אנחנו יכולים לצפות בזה מתי שאנחנו רוצים, כמובן בחינם, הכל נכלל במסגרת החבילה הבסיסית. יש עוד קטגוריות נוספות, קטגוריות של ילדים. אפשר לראות קלטות, ילדים, וגם ללכת לסרטים שהם בתשלום. כאן יש לנו פרטים, אנחנו יכולים לזכור. סך הכל השלט שאנחנו מחזיקים ביד מאפשר לנו לבצע, כמו שאמרנו, מעט פעולות, אבל יש גם אפשרות לחבר עכבר ומקלדת לממיר, וככה יהיה קל יותר להקליד. זו ההתרשמות הראשונית שלנו מסמארט.
אנחנו נזכור אותו כנראה בצורה מעמיקה יותר גם בהמשך. עד כאן בינתיים.